אני רוצה להמשיך עם אופיר. שרת? מאוד, אני עוד לא מעכלת, אני צריכה ככה קצת זמן לשבת עם עצמי. אני עוד לא עיכלתי בכלל שאני זכיתי להגיע לתוכנית ולשלב הזה של באמת הבליינד, שזה לעמוד על הבמה. אז בשבילי זה וואו. עטור מצחך זהב שחור, אינני זוכר, הם כתבו כך בשיר. אמן שהוא יבחר בך? את האמת, הייתה לי הרגשה שבסופו של דבר הוא ילך עם דפנה, כי היא נורא ייחודית, ואביב נורא אוהב את הייחודים האלה, אבל אני חושבת שלמרות שיש את הדמיון ביני ובין אופרה חזה, זכרונה לברכה, אני גם רוצה, הוא סוג של נתן לי צ'אנס להראות גם צדדים אחרים שבי, ובאופות הבאות אנחנו הולכים להפציץ. לא הייתי רוצה להיות לך אח. היא בחורה מדהימה, ויש לה יכולות מוזיקליות מדהימות, ולימדה אותי כל כך הרבה, ועברנו חוויה ביחד שהיא לא תשכח. זה שיר לא קל, ופשוט אחזתם את העמודים הכבדים האלה בהרבה גאווה. מה יש לך למסור לאביב, למנטור שלך? שאני מתה עליו. כפר על אביב. איך את הולכת לחגוג? מה אתם הולכים לעשות? חכה, תן לי להתאפס על עצמי, אני אלך לאכול משהו ככה. מה לאכול? אוכל של סבתא מרוקאי, ברור. עטור מצחך זהב שחור, אינני זוכר. את מגיעה לגמר? אני לא יודעת מה הולך להיות מחר. אני מקווה, אני מאוד רוצה. ואומרים שהכל זה בראש, אז אני באמת רוצה להגיע לגמר, ואני מקווה שככה יהיה. אך למי שתהי חייב להישאר.